להקליט? כן. אנחנו כבר מקליטים, אני חושב. נכון, להתחיל. אוקיי. אוקיי. סבבה. הייתי מאוד מאוכזב לגלות שלא שרים את השיר כל פעם. השיר פתיחה של הפודקאסט? כן, הייתי מאוד מאוכזב שזה לא משהו ששרים בלייב כל פעם. אפשר לנסות. שרים, בטח שרים. תמיד, פשוט שכחנו הפעם. לא, נתחיל עכשיו לשיר, ואני בכלל לא רק כבודד את הטרק של יאיר, שיהיה אז, אין סיכוי. אז לא, אוקיי. גיימפוד, הפודקאסט שלו גם משחקים גיימפד, פרק 311, אני עידן זרמן ואיתי ארז רונן, עידן דקל, יאיר דוני. כן, טוב, אבל אנחנו מגיעים לעוד פרק שמח ומאושר של גיימפוד, אבל מה שלא קרה הרבה מאוד זמן בלי אופר, ובגלל שבדרך כלל אופר הוא זה שמשחק במשחקים, הייתם חושבים שאוי לא, מה נעשה, לא יהיה לנו משחקים לדבר עליהם, כי כל מה שדקל עשה זה לשחק עוד בלגו סטאר וורס, סיים אותו, נכון? כן, אבל זה כבר מהפרק קודם. כל מה שזיירמן עשה זה לשחק עוד אנטי-מטר דימנשן, זה ריאליטי 5 אגב כבר, ומידנייט סאנס, אז כאילו אין לנו על מה לדבר, אבל דווקא יש לנו על מה לדבר, כי יאיר שיחק בדברים. אני שיחקתי בדברים רגע לפני שאני כנראה לא אשחק בהרבה דברים להרבה זמן. ורגע, וגם נגיד שיש לנו גם את ארז. ארז, לא היה פה הרבה זמן. תגיד שלום ארז. גם אני שיחקתי. היי. יופי, עכשיו יאיר ידבר. עכשיו ארז לא ידבר. אז ככה, נתחיל ממה שלא שיחקתי בו הרבה, כי הוא לא ממש טוב, זה Atomic Heart. Burn. אני לא יודע להגיד אם הוא לא ממש טוב, אני יודע להגיד שההתחלה שלו מאוד מאוד לא טובה. בגדול זה משחק שהוא מאוד מזכיר במבט ראשונית ביושוק, משחק first person כזה, שצעת מציאות אלטרנטיבית כזאת, יש לך כוחות, אתה... בעיקר יורה על אנשים, ויש לך קצת מילה, לא יודע, לא יודע למה ביושוק זה מה שהם... הווייב שזה מזכיר לי, אבל זה פשוט הווייב שקופץ לי איתו. הוא נמצא בגיימפס, וככה שיחקתי אותו, ואני חושב שהיה גם איזה דרמה קצת פוליטית סביבו, פותח ברוסיה, לא פותח ברוסיה, אני מודה שלא עוקב ולא מעודכן בזה, אבל כן ניסיתי אותו, והוא מתחיל מאוד מוזר. כלומר, אני התחלתי את המשחק ואמרתי, שנייה, אני מרגיש כאילו חסרה לי איזה שעה של משחק לפני זה, כי הוא פשוט מתחיל, אתה מתחיל את זה באיזשהו בין סירה בתוך נהר בעיר כזה, נחל כזה עירוני כזה, נראה קצת כמו איזשהו רייד של דיסני, כשאנשים מדברים אליך, אנשים שאתה לא יודע מי הם, בלי שום קונטקסט למה שקורה, וזה באמת מרגיש כאילו עשיתי רגע פוסט איזשהו סרטון, חזרתי והמשכתי אותו בלי לראות החצי הראשון שלו, משהו, לא יודע, לא ברור, שלחתי לחבר שצריך כזאת, תגיד, אני חושב שיש לי בג, כי לא, שפספסתי את ההתחלה, ולא, ככה זה מתחיל זה, ולוקח המון זמן עד שאשכרה קורה משהו, שאתה מקבל שליטה באמת לעשות משהו, הוא לוקח משהו כמו שעה להראות לך את כל העולם ואת המבנים, ובראש שלי גם ביושוק היה כזה, אבל כלומר גם... אבל טוב. אבל אחד ההתחלה שלו יחסית קצרה, אני חושב שמשהו כמו תוך 10 דקות אתה כבר עושה משהו במשחק, וגם ההתחלה שלו היא כאילו, אתה נכנס לעולם חדש ועולם, והוא מראה לך אותו, אתה נכנס כדמות לעולם חדש, ודברים שאתה לא מבין עדיין, אתה לא, כאילו סוג שלא אמור להבין עדיין, שאתה מעלית בתחילת אינפינט, ואתה מעלית שנייה בתחילת ביושוק הראשון, מאוד דובים להיות שם. פה זה מרגיש כאילו אני פספסתי משהו, והדיבוב שהוא די לא משהו, לא עוזר, והאקשן שהוא כן מגיע, הוא מרגיש מאוד מסורבל, קצת כמו לשחק מסקיירים בתור מילה. אז זהו, עשיתי משהו כמו שעתיים, ולא היה לי שום חשק להמשיך לשחק בו, אז הפסקתי אותו, אני לא יודע, אם הוא מהמשחקים האלה שמשתפרים אחרי איקס שעות, אז חבל שאני כנראה לעולם לא אגלה את זה. אבל הוא בגיים פאס, אם זה מישהו מעניין אותו, מה ש... כן, שיחקתי אחרי זה וחזרתי אליו, זה מטרויד פריים. אני רק רוצה, לפני שתבוא אני רק אגיד שכן, שהשיט הפוליטי שלא התעניינת בו כל כך בגדול, זה חתיכת שיט פוליטי, שאני לא יודע אם כדאי שבכלל נתחיל להיכנס אליו, אבל בגדול כל מי שלא מחבב את פוטין, נגיד את זה ככה, אז כן, יש להם סיבות לתאב קצת את המשחק הזה, ובאופן כללי הם עשו שם דברים די, אני רוצה להגיד מלוכלכים, אבל זה יותר גובל במרושעים בתוך המשחק, אז כאילו בגדול טוב שהוא חרה. כן, כן. זה מתיישב טוב. כן. כאילו מאוד, הוא מוציאות אלטרנטיבית שרוסיה ניצחה במלחמת העולם השנייה, אני חושב, וכל הפיתוחים הטכנולוגיים מגיעים לשם, והיא הופכת להיות המדינה ש... אבל רוסיה ניצחה במלחמת העולם השנייה. גם את ארצות הברית, כאילו, היא הופכת להיות המעצמה הגדולה יותר בעולם. אוקיי. אייפון, פיתחו את האייפון, פיתחו את כל הדברים האלה. חצי סטימפאנק כזה. פיתחו את האייפון ברוסיה? בפועל. הם רוסים, סוכנים רוסים פיתחו אותו באמריקה. לא יודע, זה All Hail, זה גרייט USSR. זה גם העילה של Red Alert, כאילו בגדול, כן? אבל לא שנו אותו באותה מידה. כן, אבל התחושה היא שהמשחק הזה הוא מקבל את זה, זה יותר earnest. כן, זה לא כסיפור משעשע, כ-What If, זה כאילו הלוואי ש... כן, כן. כן, לא נראה כמו איזשהו...
בוא נקרא, זה לא פרודיה וזה לא cautionary tale או כל דבר אחר. זה לא שחסר פרופגנדה במשחקים של מדינות אחרות, כן, אבל את רוסיה אנחנו שונאים יותר. אבל אני חושב שזה ה-least of his problem. אנחנו פשוט לא רגילים לפרופגנדה רוסית כנראה. המשחק עם הכי הרבה פרופגנדה זה מטרויד פריים. הם ממש שונאים פיראטי חלל ומטרוידים, שבערך פה מתחיל ונגמר הסיפור. כלומר, אני יודע שלפריים יש סיפור עלילתי, או למטרויד באופן כללי, ופריים, אני חושב שקצת דיברתם על זה פעם שעברה, איפה הוא נמצא בעלילה של מטרויד, ואני חושב שיש לו, הגעתם להחלטה שהוא איזשהו סייד פיס כאילו שלא קשור. לא, זה כתוב במפורש, מטרויד בין 1 ל-2. בתחילת המשחק בקרדיטים כתוב, אני לא זוכר אם זה 3 או 4, אבל נראה לי שכתוב מטרויד 4 נניח. 4 זה לא דרד? לא, לדרד זה 5 או 6, דרד הוא האחרון כאילו. כן. אבל יש לו מספור קנוני לגמרי. הייתי בטוח שזה משהו כמו זלדה כזה, הטיימליין. לא, מטרויד יש טיימליין ברור. רגע, אבל כל הטרילוגיה הזאת זה אותו מספר, או שזה פשוט סוג של מטרויד, לא יודע, 4, 5, 6 או... מטרויד פריים ויש פריים 2 ו-3 הם אחד אחרי השני. אוקיי, אבל הם לא חלק מהמספור? כי המטרויד ה-2D, אני חושב שהם אף פעם לא מוספרו. לא, הם כן. אולי 2 כן, כבר זה היה את פיוז'ן. 1 היה 1, 2 היה 2, קראו לו 2. ואז פיוז'ן ודרד? 3 היה יכול להיות פיוז'ן. היה סופר מטרויד, הוא מה... סופר מטרויד הוא... 3-2 על הגיימבוי, בקיצור לא משנה. יש, כן, יש עולם בזה, okay. אבל באמת שאני לא חושב שיש לזה כמעט הזכר במשחק. באופן כללי אני חושב, והצלבו אותי קצת, אני לא חושב שזה משחק טוב ב-2023. What? בלי הנוסטלגיה של מישהו שלא שיחק כזה לפני זה. לא יודע לגבי הצליבה הזאת, לא כזאת ידעה מהפכנית של אנשים באמינו. לא, מטרויד פריים אני חושב נחשב לאחד המשחקים. זה נכון, אבל כשאתה משופט אותו ב-2023, אז לאנשים יש בעיות. נכון, ו... לא, הרבה אנשים חוזרים למשחקים שהם שיחקו בילדות ומכירים, ותשים אותי מול Muppets Monster Adventure, אני כנראה ידע בדיוק לאן ללכת ובדיוק מה לעשות, כי אני זוכר את המשחק הזה. אבל המשחק הזה, בתור משחק שבנוי, הז'אנר נושא את שמו של לחקור את העולם, לקבל יכולות ולהגיע למקומות חדשים, המשחק עושה עבודה חרבנה בלעזור לך להבין לאיפה אתה יכול להגיע בכלל. אני לא יודע להגיד מה ה-quality of life מבחינת, מעבר לממשק של השליטה והדברים האלה שהם הוסיפו, אני חושב שהם הוסיפו את העניין של אחרי כמה דקות שאתה מתברבר, המשחק מראה לך על המפה שלו שהיא לא שימושית בעליל, כמעט הנה האזור שאתה צריך ללכת אליו, אבל העולם מחולק לאזורים שונים, ואתה לא יכול לראות את המפה של כל האזורים שלך, ואיך מתחברים. המפה מראה לך רק את האזורים שלך עכשיו. כן, יש פה את העניין של סימון דלתות, כמו שיש בהרבה משחקים, שהדלת הזאת יכולה להיפתח רק על ידי משהו שיש לך או שאין לך, זאת אומרת, שלא תשבור את הראש על איך אתה נכנס לחדר שאתה כנראה לא אמור להיכנס אליו עכשיו. אבל כשאני אמור ללכת לצד השני של האזור, או של המפה בכלל, אני לא באמת יכול לתכנן את הדרך שלי. וזה היה מאוד, מאוד מתסכל, לנסות להבין לאן אני הולך, ואין ממש fast travel, לפחות לבינתיים שאני גיליתי את זה, שאני יכול להגיע בצורה קלה מצד אחד לצד שני, אם אני מנסה לחפש, אתה באמת, היה, נגיד, אחד האזורים הראשונים, אני לא הבנתי לאן אני הולך, עד שבטעות השתמשתי בפצצה, שפוצצה איזשהו ריבוע, שלא ידעתי שאני יכול לפוצץ בשביל להמשיך הלאה. זה מתסכל. כלומר, זה מרגיש כמו משחק שהיום, אם אתה לא יודע לאיפה אתה צריך ללכת, אז כנראה אתה צריך איזשהו גייד. וזה בסה, כי זה כיף. אני אוהב את הז'אנר הזה של אתה מקבל עכשיו יכולת חדשה, ואוקיי, איך אני יכול להשתמש בזה? איפה אני יכול להשתמש בזה? מה הדברים החדשים שאני אגלה עכשיו? והעולם מגניב סך הכל. כלומר, יש אזורים, יש גיוון באזורים. אני אוהב את מה שאתה עושה באזורים עצמם, את הפאזלים השונים, אבל לנסות להבין לאן אתה הולך, זה לא ממש כיף. וגם האקשן עצמו הוא פרסט פרסן, אבל הוא לא באמת שוטר, או לפחות הוא לא שוטר טוב. כלומר, אני זוכר בדרד, שזה אחד המשחקים היחידים באמת עוד שאני יכול ממש להשוות אותם מהזיכרון. קרבות בוסים היו גם על ביצוע ורפלקסים, והיה אקשן שאני הרגשתי כמשחק, בקטעי אקשן שלנו טובים, ופה זה מרגיש כאילו זה הכל טיפה יותר מדי ארוך. משום מה יש לי בראש המשחקי נינטנדו, והקרבות בוסים תמיד באים בשלשות, וזה בהרבה משחקים. אתה עושה את אותו דבר 3 פעמים, או וריאציה שלו, ופה בינתיים כל בוס היה צריך יותר מ3, לא 4 או 5 דברים. וזה כאילו, טוב, הבנתי, אני צריך להפיל את הצלחת לוויין הזאת פעם אחת, אוקיי, פעמיים, 3, 4, טוב, יאללה. כאילו, כל טיפה יותר ארוך, וזה קצת מבאס. וזה לא שהאויבים יותר מדי כיף להילחם נגדם. אז לא יודע, זה משחק שיש בו איזה משהו, העולם זה עולם שכן כיף להסתובב בו, ואני עדיין חוזר אליו, אבל אני חושב שהוא, גם עם ה-fresh coat of paint ששמו עליו, הוא יותר נוסטלגי מכל דבר אחר. כלומר, כן יש אנשים שהם בהייפ על המטורף ואפו עליו, אבל לא יודע, אני קצת... כן. אני מאוד מסוקרן למטרויד פריים 4, אם המשחק הזה אי פעם יצא.
כלומר, איך משחק חדש שפותח עם ה... שיפותח היום, או בתקווה היום, יצא ויביא את, ה... את העולם הזה, כי יש פה עולם מגניב, וסיים מספיק. יש, יש דיבורים על זה ש... שפספסתי? כן, כן, הוא הוכרז. כאילו, הוא הוכרז לפני 15 שנה בערך. איפשהו עם הסוויץ' הוא הוכרז. אה, אוקיי, אז כמובן. יחד עם הסוויץ', ואחרי זה היה 3 שנים או 4 שנים הם הכריזו, הם הוציאו החזה שפשוט בערך אמרה של כל מה שעשינו עד עכשיו היה על הפנים. נייס. Nice. אנחנו מתחילים מחדש. הוא אמור לצאת במקביל ל-Beyond Good and Evil 2. כן. אוקיי, הפלף 3. כן, לא, לגבי זה להפחת דברים. אני חושב שמתי שהוא יצא, אני חושב שבהתחלה מישהו אחר פיתח אותו, ועכשיו הכניסו, החזירו אותם לחברה שפיתחו את פריים, את הטרילוגיה המקורית. אז מתי שהוא יצא, אם זה יהיה על הסוויץ' או לא, שאלה אחרת. אני רוצה, כי גם אני שיחקתי בו קצת, רימאסטר, ואני רק ככה בקטנה להציג את הצד השני, כי כן, יש לי גם נוסטלגיה אליו, ואין ספק שחלק מהסיבה שאני מאוד נהניתי מהקצת ששיחקתי, היא כי אני זוכר אותו לטובה, אבל אני חושב שהוא גם, כן, הוא רימאסטר של משחק בין 20 שנה, ורואים את זה, אבל אני כן חושב שאם מגיעים עם העיניים הנכונות, כאילו, אני לא מסכים שקל ללכת בו לאיבוד. אני מסכים שהיום עושים מפות יותר טובות, ועושים סימני דרך יותר טובים, אבל הדברים האלה שם, ואני חושב שהמשחק הזה כל כך אהוב, כי הוא המציא את השפה הזאת, זאת אומרת, הוא נורא משתמש בזה שאתה מקבל, אתה מקבל את הפצצה הזאת עם, עם הכדור, אז הם דואגים לך לעשות את זה אחרי קרב מיני בוס, ואז אתה חייב להשתמש בפצצה הזאת כדי לצאת מהאזור של המיני בוס. כאילו, כדי להמשיך הלאה, אתה חייב להשתמש בזה לפחות פעם אחת. כן, הם מלמדים אותך את היכולות בצורה דבר טובה, אבל אני חושב שהסיינפוסטינג קצת ל... כן, כן, הוא תראה, הוא בין 20 שנה, זה התפתח מאז. יש חדרים שאתה צריך, אתה צריך לסרוק 4 סימנים. אין ספק שיש שם... ולך תחפש אותם, כאילו, אחד באחורי הגזע ואחד... נכון, וגם אומרים לך, וגם אתה מבין שאתה צריך לסרוק את ארבע כאלה סימנים סודיים בחלל מאוד גדול, ואתה מגלה אותם רק כשאתה עוסק את הפלטפורמות של 10 דקות ומגיע למעלה, ואז אתה צריך... לקצה לדרך, כן. אבל יש לו בעיות, קבלתי אופלי, הוא משחק ישן, אני חושב, אני יותר סלחן ממך, אני חושב שהוא עומד, כן, הוא לא פרסט אקשן שוטר, זה גם, כאילו, הקטע המצחיק זה שנינטנדו הרי לא הגדירו אותו ככה אף פעם. הם אמרו, זה פרסט אקשן אדוונצ'ר. כן, אין לי בעיה, אני אומר, אבל לגמרי כשאתה נכנס עם הציפיית הזאת, זה שם. לא, משחק בין 20 שנה. בגלל שהייתי שמח אפילו שלא היה אויבים בחדרים, כלומר, חוץ מהבוסים והמיני בוסים והדברים האלה. נכון, כן. אני חושב שזה היה משפר את החוויה שלי במקום, נכנס לחדר ואיזה 8 עקרבים כאלה קופצים פתאום, כאילו, בשביל מה? לא יודע, להרוס לך את הג'ויקונים. כי אתה לוחץ על הטריגר בוטון. טוב, נו. כן, טוב, יש לי דריפט עכשיו, זה בכלל כיף. אה, זה עוזר. כן. זה פחות עוזר למשחק סוויץ' השני ששיחקתי, שזה אוקטופס טראבלר 2, שהוא... מישהו פה שיחק במשחק הראשון? כן, לא סיימתי אותו. לא. הוא די שיימם אותי באיזשהו שלב, ולכן בינתיים לא שיחקתי בשני, ואני מבין שאני עושה טעות. השאלה שלי הוא למה, מה שיימם אותך בו? הכתיבה לא הייתה מספיק טובה, וזה בשלב מסוים פשוט לא מספיק מעניין, כאילו... הייתי בכזה, כאילו. לא יודע, בסיפור האמצעי נניח, כאילו זה לא whatever, באמצעי בסדר שלי, ו... הגיעו משחקים אחרים, I dropped off. זהו, אז אני לא יודע, אז Octopath Traveler 2 הוא 2 ברמה של זה, עוד סיפורים באותו פורמט, אני חושב שמכנית הוא פחות או יותר, כמעט לחלוטין זהה, אתה משחק, כל הקטע של Octopath זה שיש לך 8 דמויות שאתה יכול לבחור, אחת מהם קדמות המרכזית שאיתה אתה מתחיל, ועד לפגוש את השבע האחרות, הסדר שלהם לא באמת משנה, או הבחירה בסופו של דבר, יש לך את האפשרות ודי את הצורך לפגוש את כולם, כל אחד יש כמה פרקים, והאקשן זה term based, שלכל דמות יש יכולת גם בתוך הקרב עצמו, כאילו איזשהו קלאס, וגם יש לה יכולת בעולם, אם זה לשדוד אנשים, אם זה להוציא מהם מידע, אם זה לגרום מהם לעקוב אחרי חברה, להשתמש מהם בקרב, כשחלק מהדמויות יש להם את אותם יכולות. אז אם אני לא טועה, מה ש... אני לפחות שמתי לב אליו ששונה פה מכניקה זה שיש לכל דמות עכשיו יכולת יום ויכולת לילה ואתה יכול לשנות אותה מובדי כמעט תמיד בלחיצת כפתור, כלומר זה לא משהו שצריך לחכות ללכת לאנשהו ולשמור, אתה לוחץ על ZR וזה משתנה, תכלס זה לא ממש משנה, זה פשוט נותן שתי יכולות לכל דמות במקום אחת, כמו שאמרתי יש דמויות שחולקות את זה, וגם הקלאסים הם פחות או יותר אותם קלאסים שהיו כבר אז, כאילו קוסם, לוחם, רקדנית, מישהי שהיא מאמנת פוקימונים פחות או יותר, אבל אני מוצא שהכתיבה פה יותר מעניינת, ואחד הדברים שפריעו לי במשחק הראשון, שגם נפלתי בו בערך בפרק השני של כל אחד, של אחד הדמויות, זה שכל פרק רגיש לי בדיוק אותו דבר, אותו מבנה. אתה רואה איזשהו קאצינג, אתה מסתובב בעיר, נלחם, הולך על איזשהו אזור פתוח עם אויבים רנדומליים למשך איזה
50 מטר, מגיע לבוס ונגמר. כאילו, כל אחד מהפרקים של כל אחד מהדמויות, הטק הדבק, אני לא זוכר אם זה 3 פרקים לכל אחד או 4 פרקים לכל אחד, אבל כפול 8 ובין 24 ל-32 פרקים. ופה זה נראה של הפרקים של הדמויות הם שונים בסגנון שלהם, באורך שלהם, כלומר יש פרק אחד שלקח לי חצי שעה ופרק אחד שלקח לי 5 דקות, ובחלקם היה 2 בוסים, באחד והיה בוס אחד. וחלק מהסיפורים יותר מעניינים, חלק מהסיפורים בכלל לא מעניינים, ברבה שעשיתי את הצ'פטר של אותה דמות, אתה מגיע לדמות, אתה יכול לשמוע את הסיפור ההתחלתי שלה, או לדלג עליו לחלוטין. אז עשיתי את סיפור, ולצורך העניין הרקדנית, מה שהיא רוצה זה להיות או זמרת, אני לא חושב את זה, מה היא? פרפורמר, כמו שנקרא זה. ביונסה. היא רוצה להיות ביונסה. זה כאילו המטרה שלה. גם שלי. וזה לא מעניין. כלומר, יש דמות אחת שהיא מתנקשת, סוג של לשעבר שרוצה לצאת מהעולם הזה. זה לא דברים הכי מקוריים בעולם, אבל אני חושב שכתיבה טובה ודיבוב טוב, ווואלה, מעניין אותי לראות לאן היא מתקדמת. ובינתיים הכתיבה מחזיקה אותי פנימה. אני כאילו, בסיפור השני של רוב הדמויות, כן זה דורש גריינינג, כלומר, אני עכשיו ברמה 20, ואני רואה שהסיפור השלישי של הדמות העיקרית שלי, ממליץ על לבל 34. כלומר, ייקח לי זמן להגיע לשם כי יש את הגריינינג. והלוואי והיה דרך יותר יעילה לעשות את הגריינינג האלה, כי בשלב כלשהו נכנס איזשהו קצב. אז מי שלגמרי לא אהב את המשחק הראשון, אני לא חושב שימצא, שזה מה שיקנה אותו. זה אותו, זה כמו זה כמו משחקים של טלטייל, זיכרונה לברכה. אותו פורמט על סט חדש של דמויות. אז אני חושב שהסט הזה יותר טוב. יש גם טיפה יותר אינטראקציה בין הדמויות במהלך הסיפורים, ושיחות ביניהם. ואני חושב שבשלב כלשהו הסיפור, יש איזשהו נרטיב כללי שאמור לשלב את כולם ביחד. במשחק הקודם, כל דמות בחמדה בפני עצמה. אבל, כן, המערכת קרב, אני חושב שהיא אותו מערכת קרב. אם יש ניואנסים קטנים, אני לא זוכר אותם. או לא שמתי לב אליהם לפחות. לכל דמות יש איזשהו יכולת פסיבית ויכולת אקטיבית. לחלקם, זה נגיד, הגנבת שלי בלילה, אתה יכולה לתקוף פעמיים, פעם אחת בקרב. עדיין יש דברים אני באמת חושב שהם לא טובים, כמו אתה לא רואה את המד חיים של האויבים שלך, אלא אם כן אתה משתמש ביכולת של אחד הדמויות, וגם אז אתה רואה לאותה נקודה וזהו, שזה יכול לתסכל, אם להשתמש במתקפה מאוד חזקה שלך, איזשהו אויב שיכול להיות שמת עוד שתי HP או שלא, זהו, אז אני לא רואה מישהו שלא אהבת הראשון ואהבת השני, שלגמרי לא אהבת הראשון ואהבת השני, ארז, אם לך יש זמן פנוי וחלון, ומה שיפריע לך זה במקום שמעת הסיפורים, אז אני חושב שפה הסיפורים בגדול יותר טובים, או הכתיבה יותר טובה. אוקיי, אני אחפש זמן פנוי. וזה מחסל את ה... כן. כן, אז זה פחות או יותר המשחקים שלי. תשמע, מגניב בסך הכל, היה שם איזה משחק אחד שאתה אומר שהוא טוב. לא, רגע, זה שקר. היה אף משחק שאתה אומר שהוא טוב. אני נהנה ממנו, כן? יאיר לא נהנה ממשחקים השבוע. אז זהו, שהוא כן. אני בעיקר מחכה לסטאר וורס, זה בכיף. כולנו. ללא להיות מסוגל לשחק בסטאר וורס. סליחה, אם המשחק הראשון, אתה מדבר על ג'די סרווייבר, אני מניח. נכון, כן. אם, איך קראו למשחק הראשון? פולן אורדר. ג'די אורדר, פולן אורדר. עם פולן אורדר לא הייתה לך בעיה עם המפה שלו ועם המטרוידווייניאנס הכללית שלו? המפה שלו הייתה על הפנים. ושיגיע אותי שאת שם פאסט טראבל, אבל נכון. יכלת להתעלם ממנו, זה לא היה פואנטה של הסיפור, זה במקרה, פתחת אני איזו... יכול להתעלם מפאסט טראבל תמיד, זה הופך את המשחק לא, לסיר. לא, אבל אתה לא השתמשת בו יותר מדי. בקר, אתה היחיד שלא אהב את פולן אורדר, תרד מזה. לא, אני אגיד לך מה, כשאתה חוזר לחפש דברים סודיים, לא מקובל. אתה מחפש איזה משהו, נכון, זה בייס. אבל אם אתה רוצה להגיע לסוף שלו, זה מה שזה עשה בעיקר הקיצורים, והמטרוידווניה שלהם, זה בערך, הדלת נפתחה, עכשיו אני יכול לחזור מהר יותר לספינה, ללכת מפה ולא לחזור לפה, אלא אם כן אני רוצה 100% או משהו כזה. אבל זה לא היה הפואנטה שלו. הבנתי לך. מטרויד זה ליטרלי בשם שלו. כאילו קראו לו מטרויד כי הוא מטרוידווניה. נכון, כן, כן. ככה. ככה זה עמד. ככה זה היה, כן, כן. אתה צודק לגמרי. נכון, רציתי להגיד לזה משהו, אבל בעצם אחרי שאמרת את מה שאמרת, אני הבנתי שאני טועה, ואתה צודק כמובן. בסדר גמור. אתה יכול להגיד שוב, אני פשוט לא רגיל לשמוע את המילים האלה. מה, איך אתה לא רגיל? זה פשוט סיום קלאסי של ויכוח באינטרנט, ככה זה עובד. לימדו אותך את זה בבית ספר לרפואה, לא? לא, בקורס לפני החתונה, קורס קלות. אחרי לדבר עכשיו חצי שעה? כן, תוכה, בוא נראה אם תצליח להתעלות על בדיחות הניסויים של יאיר. כן, טוב, אז אני קניתי פלייסטיישן VR 2. וואו. אז אתה אחד שקנה את זה בארץ, אוקיי. כן. כן, למרות מה שדניס אמר. למרות מה שדניס אמר, בגלל, בזכות מה שדניס אמר. הוא לא אמר את זה בפודקאסט, אז זה לא באמת כאילו... אז זה לא קרה. אז זה כן. כל מה שדניס אומר, אני עושה דווקא. כן, אוקיי. אז אחרי שהיה לי את הפלייסטיישן VR
המקורי, גם דקל גם לך היה אותו, נכון? נכון. הרבה מזה בזכות זה ששחקתי בו אצלך, למעשה. אוקיי, איזה כיף, איזה התרגשות. אז מאז לא היה לי הרבה חוויות VR, שיחקתי פה ושם בקווסט, אני חושב בעיקר בראשון, אבל פה ושם. אז הפלייסטיישן VR זה כאילו החזרה שלי מאז לעניין הזה של VR, ויותר מזה של VR מודרני עם בקרי תנועה אמיתיים, עם מסך יותר איכותי, עם טראקינג יותר טוב וכו וכו. אז מבחינה טכנית, הערכה עצמה טובה, כאילו נראה לי שזה משהו שהוא די known quality כרגע. היא יקרה מאוד, זה $550 האלה, אבל היא ככל הנראה אלוהים. שוות ערך לערכות. כאילו היא עולה כמו פלייסטיישן. נכון, קצת יותר אפילו. אבל בסדר, היא שוות ערך מבחינת המפרט לקסדות שעולות $700, $800 ו-$1,000. אז כאילו היא יקרה יחסית למה? זו השאלה. ואני גם אשים בצד את השאלה של האם יש לזה קהל או לא. שוין. בסופו של דבר, אם אני הולך להרגשה הכיפית שהייתי איתה בזמנו בפלייסטיישן VR 1 שקניתי, שאני זוכר שגם דקל היה שותף לה, שוואו, איזה מגניב, יש לי VR בבית, ואפילו שהוא לא עובד הכי טוב, זה עדיין blows my mind שזה הגיוני. אז וואי, איזה מגניב, יש לי VR בבית, עכשיו הוא עובד ממש טוב. אתה אומר גם אחרי, כבר הייתה לך את החוויה הזאת ב-PSVR הראשון, כן? אתה, וואו, יש לי VR בבית. האם ה-VR 2 הצליח לגרום את תחושה דומה? כרגע כן. אני אגיד שהפלייסטיישן VR 1 יצא לגמלאות אצלי ברגע שעברתי לפלייסטיישן 5, כי לא טרחתי להזמין מסוני את המתאם שיאפשר לי להשתמש בו גם בקונסולה החדשה, ואז בשלב מסוים פשוט נתתי אותו לאיזה חבר ש... כן. כנל פה הלך לאחיינים. כן, אז כבר איזה, אני חושב, שנתיים, שלוש אפילו, גם לפני זה היה כמה, כאילו, לא זוכר מה הדבר האחרון ששיחקתי ב-PSVR, שפשוט לא שיחקתי, אז יש לי חוויות להשלים קודם כל, וגם, תראה, הוא נראה יותר טוב. שמעתם על ביט סייבר? זה משחק... סליחה. ביט סייבר עדיין לא יצא ל-PSVR 2, אבל פיסטול וויפ, שיחקתי לראשונה רק עכשיו. אני מקווה שהאף לייף אלכס יצא במוקדם או במוחר, כי אני מאוד רוצה לשחק בו. אז כן, אני נהנה. הורייזן קול אוף דה מאונטן, שזה המשחק הגדול שיצא איתו, הוא מאוד מרשים. זאת אומרת, הוא נראה כמו הורייזון. הוא נראה כמו משחק פלייסטיישן 5, והוא... הוא משחק מגניב, מעניין. אני יורה בחץ וקשת על רובוזאורים. ונכון, אני גם מטפס קצת יותר מדי על הרים בין לבין, אבל זה עדיין כיף ויפה, ויש שם ממש אתמול שיחקתי, או שלשום, לא זוכר. רובוטים דינוזאורים שאתה רואה להם עם חץ וקשת, זה נשמע כמו קונספט מטופש, אין סיכוי שזה יעבוד. כן. אין סיכוי שזה יעבוד. היה איזה קטע שאני שיחקתי ונעמה עבדה בשולחן בפינת אוכל יחסית ליד, ובאיזשהו שלב ראיתי בהורייזן שאני צריך לקפוץ מעל איזה צוק, שזה הקטעים הכי מפחידים, כי כאילו באמת יש פחד באים. אני כזה, אוקיי, נעמה, תאכלי לי בהצלחה. אני כזה, כזה שהצלחתי ממש, הייתי יש. לא נפלתי, זה היה מגניב. עוד דבר ממש חמוד שהורייזן עושה, הוא משתמש בפיצ'ר שיש בחומרה, שזה הפיצ'ר של המעקב אחרי האישונים. בתוך הקאט VR יש שתי מצלמות, או מצלמה אחת, whatever, שמצלמות את העיניים של המשתמש, ובודקות לאן הוא מסתכל, ולפי זה הן יכולות, או לרנדר יותר בחדות את האזור שאני מסתכל עליו, ושזה כביכול צריך לשפר את הגרפיקה, אבל גם להשתמש בזה כאמצעי קלט. הדוגמה הפשוטה זה בתפריטים של הורייזן, אני צריך רק להסתכל על מה שאני רוצה לבחור. אני לא צריך לנווט לזה עם הכפתורים. זה נורא מוזר, אבל זה עובד. אני פשוט כל הזמן לא סומך על זה שזה יעבוד, אז אני מסתכל על מה שאני רוצה לבחור, ואז אני עדיין מזיז את הג'ויסטיק, אז זה הולך ממנו, ואני נאבק עם עצמי. קצת מרגיש כאילו זה קורה את המחשבות שלך, לא? כן, כן. זה קריפי. זה אמצעי קלט שאתה לא רגיל אליו במשחקים. עכשיו, אין הרבה, יש איזה משחק או חצי משחק, חצי החוויה האינטראקטיבית שהבנתי שמשתמש במצמוצים. יש הרבה משחקי אימה שכבר אמרו שהם השתמשו ב... כאילו, אם אתה ממצמץ, יקרה משהו מפחיד. בהורייזון, משתמשים בזה בצורה מאוד אלגנטית בשביל לכוון. בגדול אני גיליתי, וברגע שגיליתי את זה, המשחק הפך להיות קצת יותר קל, שכשאני עורך חץ וקשת, אז הוא יראה לאן שאני בפועל מסתכל עליו. כאילו, זה מאוד קל במטרות נייחות להבין את זה. אם אני מכוון למטרה נייחת, אז זה יותר משנה
שאני באמת מסתכל עליה עם האישונים בזמן שאני משחרר את החץ, מאשר שבאמת כיוונתי את הקשת לפיקסל הנכון. וזה מגניב, כי כשאתה מבין את זה, אתה מרגיש כמו סופר הירו, כאילו, וואו, אני ממש טוב בלקלוע, וזה דרך מאוד חכמה לעשות את זה, שדורשת קצת סקיל, אבל לא המון, וגורמת לי להרגיש ממש טוב עם עצמי. אהבתי את זה מאוד. דגמתי גם קצת את No Man's Sky, גרסת ה-VR שלו, שהיא נראית מגניבה אש, אני פשוט צריך זמן שאין לי, אבל היא עושה דברים ממש מגניבים עם הממשק. זאת אומרת, בשביל לפתוח את התפריט, אז אתה צריך כאילו להעלות את היד, לשים אותה על הצידה, ואז עולה לך כמו מתוך שעון הולוגרמה כזאת, ואז אתה מצביע עם היד השנייה, וככה אתה יכול להציג כל מיני כלי נשק ודברים, וזה מאוד מאוד מגניב. נראה. מה עוד שיחקתי? חזרתי קצת למוס, שזה משחק ששיחקתי גם ב-PSVR הראשון, שזה משחק חמוד כזה שמשחקים עכבר קטן, שמסתובב במין, כאילו אתה דמות גדולה שמסתכל עליו כזה מלמעלה, והכל נראה כמו דיאגרמה. המשחקים האלה הם קרוס ביי כאילו, זה פלטפורק, ראיתי שבחלק מה... אין... מה, תביט סבר לא יצא עדיין, אתה צריך לקנות אותו מחדש או איך זה עובד? אז בגדול משחקי PSVR 1 לא תואמים ל-PSVR 2, חלק מהם עברו שדרוגים, את מוס הייתי צריך לקנות מחדש, הם גם, הם כתבו, המפתחים כתבו פוסט בבלוג שלהם שהסביר למה, הם אמרו תקשיבו, אנחנו לא עושים את זה בקלות ראש, אבל ממש היינו צריכים לפתח את זה כמעט מאפס, לא מאפס, אבל זה הכל, זה אסטים חדשים, כי זה רזולוציה יותר גבוהה, וזה שיטת שליטה חדשה לגמרי, וכאילו זו הייתה הרבה עבודה, וזה משחק של $15 או משהו כזה, אז whatever. גם Tetris Effect ו-Res Infinite, אני חושב, הייתי צריך לשדרג ב-$10, לא לקנות מחדש הכל, ואני חושב שיש משחקים שגם השדרוגים הם חינמים. No Man's Sky זה דרש קנייה מחדש, או ש... לא, No Man's Sky, אפילו לדעתי, אם הייתי משתמש בדיסק פלייסטיישן 4 של זה, הייתי יכול... No Man's Sky, הם מסרבים לקבל כסף מכל מי שאי פעם שילם, זה לא משנה מה, אתה מעכשיו אנחנו שילך לתמיד, לא משנה מה אנחנו עושים. גם מי שלא שילם להם, אגב, כאילו בגדול, אני הורדתי את המשחק מתי שהוא, קח את המשחק, בסדר, לא, כאילו אין בעיה. אני רוצה רק לחזור למוס ולסיים את הקטע הזה על ה-VR, בלהגיד שמוס, אני זוכר כחוויה לא טובה מהפלייסטיישן VR 1, כי בגלל הבעיות טרקינג שהיה לזה גם לקונטרולרים וגם הקסדה עצמה, תמיד ששיחקתי במוס, שזה שוב, שזה משחק שאתה כזה כאילו מסתכל על דיאגרמות, אתה נמצא די סטטי, ואתה רואה את העולם, אז הטרקינג הלא טוב גרם לזה שהעולם כל הזמן באחד זז, היה וובלי כזה, וקיבלתי מחלת ים, ממש מהר, כי הוא תמיד לא עקב טוב אחרי המקום של הראש שלי, וחשב שאני מזיז את הראש, גם כשלא הזזתי את הראש, אז זהו, זה כבר לא קורה. אז אני, כל ה... אני זוכר שנורא נהניתי מהמשחק הזה, ומרגיש לי כאילו ב-PSVR 1 שיחקתי בו איזה 3 שעות לפני שנטשתי בעצב, ועכשיו כשאני לא מקבל מחלת ים ומסוגל לשחק במשחק הזה 15 דקות בכל פעם, גיליתי שלא, שיחקתי אולי שעה, כאילו פשוט מאוד מאוד קשה ומאוד מאוד ב... פשוט עם כל ההקעות באמצע וזה, אז כן. כן, אז אני מרוצה, ושוב, זה כן, זה צעצוע יקר, וכן, ה-PSVR 1 היה צעצוע לא מאוד יקר. PSVR 2 הוא כבר צעצוע די יקר, אבל הוא מגניב. הוא מאוד מאוד מגניב, ואני מאוד מקווה שסוני ימשיכו למשוך את התחום ולהוציא עוד איזה כמה משחקים בתקציב גבוה במהלך הדרך. כי זו טכנולוגיה שהיא עדיין די קסומה, אז אני בעדה. טוב, אולי ננסה להחיות בפעם ה-30 לדעתי את קבוצת הסטארטרק ברידג' קרו שלנו. כן, הפעם זה יעבוד. הפעם זה יעבוד, כן. עדיין אין אותו ל-PSVR 2, כבר בדקתי. טוב, שיצא, נקנה אותו כולנו. כן. הייתה לי תהייה, שאלה. אחד מהדברים שעבדו לרעת ה-PSVR הראשון, הזכרת חלק מהם, אני מוסיף לזה גם את הנושא הזה של הקאבל שמחובר לך לקסדה, וגורם לך להרגיש די תקוע במקום. אני חושב שהיום... אנשים עם העלייה בפופולריות של הקווסט, הקונספט הזה של VR נטול קבלים נהיה די, אני מרגיש כאילו נהיה סטנדרט, ואני תוהה האם ה-VR 2 או ה-PSVR 2 זה מרגיש לך בעייתי הקטע הזה. אז גם כמו ה-PSVR 1 גם הקסדה הזאת חוטית, אבל הקבל קצת פחות מפריע. זה קבל אחד די דק, כאילו מתחבר לטייפ-C שבפרונט של ה-PS5, וזהו. כאילו אין קופסה כבר. אין קופסה, אין כלום, הוא גם מתחבר. איזה יופי. זה פלאג אנד פליי, כאילו לחלוטין. וואו. שזה מאוד נחמד. איזה שדרוג. כן, זה עדיין קבל, ועדיין שאני משחק במשחקי מה שנקרא רום סקייל, כאילו שאני משחק עובד, שאני עומד, סליחה, ומשחק, אז אני מרגיש את הקבל, אבל... בסדר, כאילו זה לא מציאות, כן? זה חלק מהטכנולוגיה. לא, ברור, נכון, כן.
השאלה אז, היא... אז כאילו, כן, הוא שם, יש שם קבל. לא יודע, לא, עוד לא נפלתי בו אף פעם. אוקיי. אני מניח שזה טוב. כן. אני בזמנו לVR עשיתי, לVR הראשון עשיתי כזה סטאפ אצלי בחדר, שהקבל בכלל היה צמוד לתקרה, עם מגנטים. וואו. וכאלה קבל עם גלגלות. היה מאוד מחוכם. אבל זה היה לקראת סוף החיבה שלי לVR, apparently. אז השתמשתי בו זה כמה פעמים, ובסוף כל מה שנשאר לזה זה רק, כאילו... נשארו פשוט שני מגנטים על התקרה, כזכר לתקופה שבה הייתי משחק בזה. גם יפה. גם נכון, גם מזכרת. גם משהו. מזכרת קטנה מאירוע גדול. אבל עכשיו זה יהיה אפילו יותר קשה, כי הקבל מתחבר ישירות לפלייסטיישן. אז אי אפשר יהיה לעשות את השתית הזה. אבל זה קבל USB, אתה יכול כאילו לקנות קבל USB של 8 מטר ו... כן, נכון. אומרים שנראה לי מעל מטר קבל הערכה והוא כבר לא עובד. וואי. אז כאילו יש לו 4 מטר של הקבל ואז אפשר 5, זה לא מספיק. אבל לא נורא. לא יודע, אני בטוח שאם לוקחים את ה-USB-C הארוך והסופר איכותי של... של אוקילוס, אז זה יהיה סבבה. כן, אני אגס, או אם אתה מכניס מתח קצת איכשהו. לא, לא. בלגן. בסדר. אני לא יודע. בסדר. טוב, אנחנו נראה. אנחנו רוצים שתשתמש בסטאפ שלך דקל. זה מאוד... אנחנו בעדך. ברור. טוב, ומקודם דיברנו על אטומיק הארט בתור משחק עם מטען. אז אני מרגיש כאילו זה בסך הכל היה הקדמה למה שאנחנו הולכים לעבור עכשיו, ארז. כן, אני לא אדבר על הפוליטיקה של ג'יי קיי רולינג וכו, אני משחק בהוגוורטס לגאסי, ואני ממש נהנה ממנו. זה משחק עולם פתוח כזה סטייל, אני, לי הוא מאוד מזכיר את האסאסינס קרידים האחרונים, הטרילוגיה של אוריג'ינס ולהלה באודיסי, ורק שהם בעולם של הארי פוטר, זה כמה מאות, נראה לי 200 או 300 שנה לפני הסיפור של הארי פוטר, אבל הם די משחזרים את הסיפור של הארי פוטר בצורה כזו או אחרת. יש שם הרבה מאוד סצנות שכל מי שקרא או ראה את קרא את הספרים או ראה את הסרטים לחלוטין הם אחד לאחד. אני מניח שאתה קראת את הספרים סלש ראית את הסרטים, כלומר יש לך איזשהו אופיניות כן, לעולם הזה? כן, כן, יש לי חיבה לעולם הזה. אוקיי. Okay. אבל אני חושב שאני נהנה ממנו גם בלי קשר. זאת אומרת, אני חושב ש... אני אתחיל מזה שלמי שיש חיבה לעולם הזה, אני חושב שהמשחק הזה עושה עבודה מאוד מאוד טובה להביא אותו לחיים. באמת ברמה ש... הם עשו יותר ממה שהם היו צריכים. הוגוורטס מאוד מושקעת, כל הטירה מעוצבת נורא יפה, עם מלא איסטר אגס באמת בכל פינה, ואני מדי פעם פשוט מתחיל לטייל בה. לאיזה חצי שעה, אני אומר עכשיו, אני פשוט אטייל בטירה ואחפש עודות. כי תמיד יש מה לראות חדש שלא שמתי לב אליו. והיא רק חלק מהעניין, יש גם את כל העולם שמסביב, את הוגסמיד, ועוד כל מיני כפרים ציוריים קטנים, ומערות ואגמים, והכל עשוי מאוד מאוד יפה, עם, באמת, גם גרפית וגם design-wise, המערכת קרב מפתיעה ממש ממש לטובה, כי אתה לא חושב שתהיה מערכת קרב מושקעת במשחק הזה, אבל היא ממש כיפית, אתה... פשוט משתמש בכל הכשפים תוך כדי המערכת קרב, אז ומכניס אותה לקומבואים כאלה, סטייל משחקי אקשן בגוף שלישי, אז אתה מתחיל קרב ואתה מכוון על אויב, ואז גורם לו להיות קל כנוצה, אז הוא מרחף באוויר, נותן לו כמה זפטות עם הסתם יריעה של השרבית, ואז עושה לו פול אובר, עם פול אובר, נותן לו עוד כמה זפטות, ואז דוחף אותו קדימה, ואז יורה עליו כדור אש, וכאילו עושה קומבואים ממש מגניבים שגם נראים טוב. זה קצת תשמע כמו Jedi Fallen Order בגדול. נכון, נכון, אבל זה חמוד מאוד, זה לא משחק מושלם כמובן, they never are, אבל הבעיות שלו זה שוב כמו כל משחק עולם פתוח בסדר גודל הזה, יש יותר מדי סוגי פעילויות רפטטיביות, תאסוף את החפץ הזה, עכשיו תאסוף את החפץ ההוא, החפץ הזה אתה יכול לאסוף רק בלילה, והחפץ ההוא אתה צריך ללמוד את הכישוף הזה, כי זה, אבל... בסדר, משחק עולם פתוח בכל זאת, הסיפור לא מדהים, מרד, גובלינים, שוב, אני לא נכנס לפוליטיקה של האם זה אנטישמי או לא, אני אישית לא מוצא את זה אנטישמי, אבל מי שכן, לגיטימי, פשוט סיפור לא מאוד מעניין, אבל הוא גם לא מאוד חשוב, כאילו אני פשוט נהנה מה... כאילו העובדה שאני יכול ללכת להוגוורטס, לצאת לאיזה מרפסת, ללחוץ על כפתורים, ואז אני פשוט מתחיל לעוף על מטטה,
בלי זמן טעינה, ואני פשוט יכול לעוף לאן שבא לי על מטטה. זה אחלה, וזה עובד, וזה... זה פיצ'ר שאני לא זוכר ל-Fallen Order, אבל בסדר. נכון. זה כנראה ב-Jedi Survivor. אוקיי. כן, ואני זה בערך 20 שעות פנימה, ולדעתי מבחינת ההתקדמות שלי, כי אני ידיד המערכת, אילן גלר, גם שיחק במשחק, והוא כבר סיים אותו, ואני יותר, זה משהו שהבנתי לאחרונה, בשנה האחרונה, אני הרבה יותר לוקח את הזמן עם משחקים, ולא במרוץ, ואני כאילו מרשה לעצמי עכשיו להגיד, אני נהנה מהוגוורטס הזה, מבחינתי אני אתן לו חצי שנה שאני משחק בו בכיף שלי, כאילו מה אכפת לי. ואילן יותר רץ ממשחק למשחק, אז כאילו אני יודע שב-20 שעות שלי, איפה שאני נמצא, אני חושב שאילן היה משהו כמו 10 שעות, כאילו. יש פשוט, חצי מהמשחק זה פשוט אני מסתובב ומחפש דברים, ופשוט נהנה להיות שם. אז אני ממש אחלה, כיף לי עם המשחק הזה. אז נחמד. מגניב. מגניב? טוב. אנטישמי. נכון. בדיוק. אנטישמי וטרנספורם. כן, בדיוק. באמת אבל, כאילו, לא, לא, לא בקטע של הומור, כאילו. כן, לא. אני לא רוצה להיכנס באמת לנושא הטרנספוביה, אני רוצה להגיד שזה יותר מסובך. אני פשוט, בנושא האנטישמיות, קל לי מאוד להגן על המשחק, בניגוד לנושא הטרנספוביה. ואני אומר את זה בתור מי שחושב שהמשחק הזה עושה כמה צעדים מאוד מאוד מטומטמים בכיוון, ופשוט הם היו צריכים, העולם של הארי פוטר, כאילו, כבר היה בטריטוריה בעייתית, עם כל הייצוג של הגובלין בתוך הגרסה הקולנועית של היקום הזה וכל זה, והמשחק החליט לזרום עם הייצוג הקולנועי שלהם, שזה סבבה והכל, אבל כאילו, אוקיי, אתם יודעים שהיו תלונות / בדיחות על אנטישמיות בהקשר הזה. זאתי הנקודה שבה אתם צריכים לקחת איזשהו יועץ תרבותי אחד או שניים, כדי לא לעשות החלטות מטומטמות ברמות שאני לא יכול להאמין, כמו להכניס שופר בתור ארטיפקט גובליני ששימש בשביל להצבן קוסמים. יפ. שנייה, בוא נתקרב על זה שנייה. אני ראיתי את התמונה הזאת בתור מישהו שיש לו אפס עניין בעולם של הארי פוטר. רמה דומה של עניין גם המשחק הזה בגלל זה. ראיתי את התמונה הזאת, זה לא נראה כמו שופר. זה נראה כמו כל קרן אחר, כלומר, גם בגד אוף וור יש איזשהו קרן שמישהו משתמש בה, וזה יכול להיות שופר באותה מידה שמה. זה נכון, אבל קונטקסט חשוב. כאילו, לא יודע, טקס הזה, בכל תרבות יש את הדבר הזה. אני לא יודע, אני חושב שאני לא יהיה, אני לא יותר מדי רחוק להגיד שמתוך ארבעתנו, אני, יש לי את הזיקה, הניסיון, האקספיריאנס עם שופרות. זה לא נראה כמו שופר. אוקיי, הנקודה שלי, אני לא חושב שמישהו שמעורב בהפקת המשחק, כנראה, לא הולך ועכשיו בודק את המפתחים אחד אחד, אני לא חושב שמישהו מהם היה אנטישמי. אני כן חושב שהם היו מטומטמים. זה יכול להיות, נו. שהיו כמה מלכודות שהם היו יכולים מאוד בקלות להיכנס אליהם, אם מישהו היה מסתכל יותר מפעם אחת על תוכן של המשחק, והם לא עשו את זה. אני מסכים איתך שהם היו צריכים לדעת שאנשים יחפשו אותם. היה נראה מגן דוד על הרצפה של הבנק נניח. אוקיי, שוב מה? מי שנחווה ברותחים לכל הדברים האלה. ברותחים, כן. כאילו, שוב, כן, זה מה, להגיד שזה מתוך אנטישמיות? לא, אבל אוקיי, אתם יכולים להיות טיפה יותר פחות. סרטון, אני חושב על אותו קונטקסט, שתאמרו משהו על פוגרום גובליני שעשו בשנה ככה וככה, והיה גם פוגרום גובליני, והציוד של ג'סון שחייר, אמרו בשעשייה של, טוב, קחו שנה רנדומלית בהיסטוריה, יש פוגרום. יש פוגרום. נכון, אז לגבי זה אני אומר שהיה קשה לו להיות מטומטמים, אבל הם עשו דברים אחרים שהיה מאוד קל להיות לא מטומטמים לגביהם, והם עשו אותם בכל זאת. אז אוקיי, בסדר, טוב. לא נראה שנקרא לזה חילוקי הדעות הפוליטיים הפריעו למשחק הזה בכלל להרוויח מלא כסף. לא. וכאילו, אגב, לפחות אני אגיד, לפחות אני אני שמח שזה למשחק טוב, כאילו לפחות, כי המשחק הזה כנראה היה מאוד מצליח גם אם הוא היה גרוע וכל הבעיות הפוליטיות, אז לפחות הוא גם טוב, לפחות עבדו עליו אנשים מוכשרים בסוף שזוכים להכרה, גם משהו אני מניח עם כל החרה שמסביב. על זה יש ויכוח על כמה הוא טוב, זה בכלל אני יכול לאמת בינך לבין נועה ליברמן, שתסביר למה הוא, למה הוא הדבר הכי גרוע בעקום, אבל אני לא אעשה את זה, כי אנחנו לא עושים דברים כאלה. זה נכון. שנדבר על, ישנו זמן? לדבר על דברים אחרים. אני ממש בקצרה, כי בפעם הקודמת שהייתי כאן לפני בזה חודש, חודש וחצי, אז בדיוק קיבלתי את הסטים דק וקצת חלקתי רשמים. אז אני רק אגיד עדכון, אני עדיין מאוד נהנה מהמכשיר הזה. הוא מאוד מגניב. עכשיו התחלתי משום מה לשחק בו את Batman Arkham Asylum, שזה מעניין כי הוא כביכול משחק שלא נתמך בסטים דק, אבל היה כל כך קל לגרום לו לפעול, שאמרתי כאילו, מגניב, אני כאילו... אז כנראה שהוא כן נתמך בסטים. הוא נתמך, אבל אתה צריך להוריד גרסה ספציפית של פרוטון, שזה כמו וויין, זה הגרסת קומפביליטי עם ווינדוס, זה כאילו לא נתמך מהקופסה, אתה צריך להיכנס לדסקטופ מוד, ולהתקין איזה שני דברים. אם אתה יודע לחפש בגוגל ולהשתמש בדסקטופ, אתה תסתדר. שכחתי איך עושים את זה. אבל אם אתה לא יודע להשתמש בגוגל, אלא שואל את צ'אט GPT, אז אתה הולך לשרוף לעצמך את המכשיר. נכון. כן. תראה, אני
חייב לציין שכאילו כמות, אני ברדיט של סטים דק מדי פעם מסתכל אחת לכמה ימים, וכמות האנשים שבטעות דופקים לעצמם את המכשיר על טעויות שאני לא מבין איך הם עושים, מחקתי את ספריית ההום שלי דרך הדסקטופ, ומאז המכשיר לא עובד, למה? ובכן. כמו הימים הישנים והטובים, שאנשים עדיין החליפו רומים במכשיר האנדרואיד שלהם. כן. היי, עשיתי את זה, ועכשיו כשאני מדליק את האנדרואיד שלי, יש ציור של אנדרואיד עם סימן קריאה אדום. מה זה אומר? איך אני מחזיר את זה למצב הקודם שלו? יפ, לסטפני פארט. אז אני משחק בבטמן, והוא אחלה, והוא עובד מעולה, ובסדר, זה לא משחק חדש, כן? אבל עדיין, רץ ב-60 פריימים לשנייה, עם ההגדרות מקסימליות פחות או יותר, דאז, כן? אבל עדיין. כן. והוא עדיין משחק מעולה. הדבר היחיד שמבאס בו זה שיש לו always on DRM, משום מה. אז אני לא יכול לשחק פה ברכבת, כי אני לא אונליין ברכבת, וזה מבאס. אבל זה מגניב, ראיתי עכשיו מרוול מידנייט סאנס, וקניתי כל מיני משחקים בסיילים, בכל מיני מקומות, ואז עשיתי להם רידים בסטים, והרגשתי מגניב מאוד, וזה פשוט מכשיר מרשים מאוד, הסטים דק הזה. בינתיים הוא התמודד עם כל מה שזרקתי אליו, וזה אמנם לא המון, אבל מגניב. אני מחבב אותו מאוד. מגניב? וזהו, אני הייתי ארז. אז חדשות? אבל אני רק אספר, לפני שזה, שאני פגשתי את אלוי ב-VR לפני כמה ימים. והיא הרבה הרבה יותר נמוכה במציאות. אתה לא משחק את אלוי במשחק? לא, אתה משחק דמות חדשה. וואו. וספוילרים, כי אני לא הייתי שאתה פוגש אותה עד שאתה אמרת, שציית סארס. שם תהיה, לא יודע, זה לא הפתיע אותי. לא חושב שאני שמעתי מישהו מדבר על זה או אומר את זה, אבל זה היה לי ברור, כי כאילו, נו באמת. כן, כאילו פוגשים אותה כזה לשתי דקות בהתחלה, כן, היא אומרת שלום, אבל עדיין... ספוילר המשחק בלי שאני ראיתי שום דבר ממנו. רואים את אלוי, רואים פנדר ג'ו, ומטפסים על טולנק. נשמע נכון. בלי ששחקתי. אחלה. אז חדשות? ייי. יאללה. יש לנו טיפה חדשות. היה נינטנדו דיירקט של פוקמון, ששם הכריזו על כל מיני הכרזות צפויות מראש ובנליות. DLC לפוקמון סקארלט וויולט, שכמו ה-DLC של פוקמון סורד ושילד יחולק לשני חלקים, ויהיה בו עוד פוקמונים. ואתם יודעים, הכרזות טריוויאליות נוספות, כמו סדרת נטפליקס בסטופ מושן של פוקמון. Yeah. משחק שינה של פוקמון. משחקי שינה זה הסוג האהוב עליי של משחקים. משחק שינה? משחק שינה, כמו פוקמון גו, אבל במקום ללכת את הישן. מה? אני אלוף בזה, אני כאילו כבר ניצחתי. זה כאילו איידל גיימס השלב הבא שלהם. אתה ישן, וכשאתה קם... פעם הבאה שאני אבריז מהקלטות של צופים בין כוכבים, זה לא בגלל שנרדמתי, זה בגלל ששיחקתי פוקימון. כן, רציתי. בקבוצה בעבודה, התגובה הראשונה שאני ראיתי על זה זה יופי, סוף סוף משחק שבו סנורלקס הוא הסטארטר פוקימון שלך. כן, זה נאמר בתור בדיחה לאנשים שלא מכירים את המשחק, אבל לא יודע, לפי מה שאני מבין, באמת כאילו הפוקימון הראשי במשחק הזה זה סנורלקס. כן, אז המשחק, לא יודע אם כל זה משחק באמת, זה מנטר את השינה שלכם, ובזמן שאתם ישנים מגיעים פוקמונים לאפליקציה שלכם ונשארים שם, ואתם מקבלים פוקמונים לפי אישיות השינה שלכם, whatever that means. טוב. כן, יוצא בקיץ, ואז נוכל להבין מה הקטע. מה הקטע, כן. כמה יפני. אני חייב להגיד שאנדרואיד כאילו בלי שום אפליקציה נוספת כבר מעדכן אותי על כמה אני נוחר במשך הלילה, אז לא יודע. לא חושב שאני צריך שעוד אפליקציה תשפוצתי. אבל זה יהיה פיקאצ'ו. אוקיי, אז זה משנה את הכל. פיקאצ'ו ישפוט אותך. לגמרי, נכון. אז זה לגבי הפוקמון דיירקט, והיה גם סטייט אוף פליי. כן, פלייסטיישן דיירקט. אוקיי. היו שם איזה 2.5 דברים שמעניינים אותי לפחות. היו כמה משחקי VR, שבטח אחר איזה משתוקק אליהם. נגיד שכאילו אני ראיתי את הסטייט אוף פליי הזה בלייב, ואני לא זוכר אף אחד מהמשחקי VR האלה, ואני זה שיש לו את ה-VR, אז כאילו... אחד מהמשחקי מצמוץ האלה שם. כן, שהוא גם אולי ההכרזה אפילו. כן. בלדורס גייט 3 הוכרז שידענו שהוא יוצא באוגוסט, עכשיו אני חושב שזה 31, ושהוא יוצא בפלייסטיישן 5 יחד עם המחשב. הם הוציאו גם אחרי זה איזשהו בלוג פוסט של אין אקסקלוסיביות לפלייסטיישן 5, פשוט יש להם בעיות עם גרסות האקסבוקס, בעיקר הקורפ, אז כרגע הם לא בכריזים רשמית עד שהם יודעים שהם יכולים להוציא את זה כמו שצריך, אז יש תקווה למי שיש לו רק אקסבוקס. כמה משחקים של קפקום, אבל מה שאני חושב שכן שווה לציין זה, אני חושב שזה הגיימפלי הראשון ממש של Suicide Squad, הוציאו איזשהו דמו של איזה רבע שעה, שפשוט נראה גרוע. על הפנים, זה נראה כמו, אם היית אומר לי שזה סוף שבוע של Suicide Squad בפורטנייט, הייתי מאמין לך. כלומר, מבחינת ה... אוויץ'. ופורטנייט אני חושב שזה משחק טוב, כן, אבל זה משחק שהוא, זה נראה כמו שוטר, כמו איזשהו שליטה של קרקדאון, הם קופצים ועפים באוויר, וידוע שכל מי שרוצה לשחק, כי קינג שארק עושה את זה בשביל לראות באנשים עם...
תת מקלע, ולא להיות קינג שרק או משהו כזה. הוא נראה כמו גרסה פחות טובה של המרוול אבנג'רס. סיק ברן. כאילו זה נראה שאף אחד מהדמויות אין לו שום דבר ייחודי. כולם עושים, כולם סתם יורים על דברים, וזה כאילו... אני ראיתי את המסך שדרוגי דמות שלהם, שזה סוג של... כלומר, הם שמו שם אלמנטים של RPG, שנראים לי מאוד לא קשורים לאווירה ולחוויה. זה כאילו live service game, זה כל זה סבבה, אבל גם... גם הגיימפלי עצמו. כן, אני אומר, אשים את זה בצד רגע, את העובדה שהוא live service וכל הדברים האלה. לא, אני לא מדבר על live service, אחת RPG מבחינתי זה לא... כן, אני אומר, המשחק עצמו נראה בלי שום אימפקט, בלי שום דבר, וזה מי... ורק אני חושב שלפני איזה כמה שבועות שיחקתי שוב ב-Arkham Knight, וזה... כאילו, לא הייתי מאמין לרגע שזה אותו סטודיו שמפתח את הדברים האלה. הסיפור כן נראה מגדיב, לפחות הם כאילו מבחינת הקאצינס והכל, זה נראה... זה נראה טוב בין לבין, אז אני מאוד מחכה לראות את הסרטון ביוטיוב של Justice League Suicide Squad All Cuttings. נראה טוב, כן, בסוש. חבל? ממש, אני די ציפיתי לו אחרי האכזבה שהיה Gotham Knights במשחק הקודם. Gotham Knights, כן, אז דווקא חשבתי שסוויסייד סקווד יכול להיות מגניב, חבל שלא. טוב, עוד יכול להיות מגניב, כן, אולי אנחנו טועים, אבל הוא לא נראה מגניב, אין ספק. נכון, אתם צודקים, כן, אנחנו, נכון, עוד יש מצב שני. אני זוכר שהחוויה שלי אחרי הדמו של Arkham Asylum הייתה, אני לא יודע אם המשחק הזה הולך להיות מעניין או לא. אנשים טועים. כן, ככה שמעתי. נשמע, כאילו צדקת. אתה לא שיחקת בארקם אסיילום, או באף משחק בטמן, אז אסור לך לדבר עכשיו נכון. בכלל, זיירמן. מותר, אני די בטוח שמותר. לא, לי. לא. לא. אוקיי, אז לא. לא. טוב. לא. לא. אבל אתה יודע, מה אומרים. לא. דקל. לא. אתה יודע מה אומרים. מי שלא מדבר, לא עורך. מי שלא מדבר, לא עורך. זה נכון. אתה דיברת עד עכשיו, אז זה בסדר. אז אני חושב שאנחנו... כך, לך לבקר את ארז. כך את הסטינדק שלו. שחק בארקם אסיילום. אבל אני לא יכול לשחק את זה ברכבת. תהנה. אז למה שאני אעשה את זה? טוב, אז אני אלך לארז ואני אשחק בסטינדק ואני אשחק בפלאסטיישן. טוב. נו, טוב. אוקיי, אני שמח. שסיכמנו. אז זה הכל, נראה לי. כנראה. ייי. מעולה. אז אם אתם רוצים להקשיב לעוד פרקים של גיימפוד, אתם יכולים להיכנס לגיימפד.co.il, שם יש את כל הפרקים שלנו, אי פעם, והאי פעם הזה מכסה תקופת זמן די גדולה. יש לנו משם גם קישור לעמוד בפייסבוק שלנו ולחשבון בטוויטר, שגם שם אנחנו בעיקר מפרסמים פרקים של גיימפוד, אבל לפעמים דברים אחרים. אבל בדרך כלל פרקים של גיימפוד. אבל בדרך כלל פרקים של גיימפוד. זה הכל, ולהתראות. ותודה שהקשבתם. אתם יכולים למצוא אותי ואת ארז בטוויץ' לעיתים רחוקות, ובצופים בין כוכבים וצופים בין אחרונים כל שבוע. להתראות לכולם. ביי ביי. תודה שהקשבתם לנו.